נמשיך בעזרת השם במעשה שדיברנו קצת עליו, מעשה מבעל תפילה. הבעל תפילה היה אחד מתשעה של אנשים של המלך. כיו תשעה למלך היו תשעה אנשים קרובים אליו. המליץ והחכם והגיבור והבעל תפילה בעצמו. ורבנו מספר שהמלך היה מראה לכל אחד דרך איך יעלה ויקבל את הבחינה שלו. כגון שלחכם היה מראה דרך איך יעלה ויקבל חוכמה, ועל ידי זה היה חכם נפלא מאוד. וכן הגיבור היה גיבור מעצמו, והמלך הראה לו דרך איך יעלה ויקבל גבורה. וכן לכל אחד מהאנשים של המלך, המלך היה מראה להם, דרך שעל ידי זה היו עולים, ומקבלים את הבחינה שלהם, היו מקבלים כל פעם מחדש. ועל ידי זה היו כל הזמן מתחדשים. על ידי הדרך הזאת כל פעם הם היו מתחדשים, עד שכל אחד לפי עדיינו לא היה אחד כמוהו בעולם. כלומר, החכם לא היה חכם כמוהו בעולם, והגיבור לא היה גיבור כמוהו בעולם. והמליץ, שהיה מליץ טוב על העם, אז לא היה מליץ כמוהו בעולם. וכן כל אחד מאנשי המלך, על ידי שהמלך הראה לו דרך, אז היה הופך להיות בבחינה שלו הכי חשוב, הכי חזק בבחינה שלו. ורבנו לא כותב ולא מסביר מה הדבר הזה, אלא רק רבנו אומר כך בכללות. והיה מראה להם דרך, ועל ידי הדרך הזאת היו עולים ומקבלים את הבחינה שלהם כל פעם מחדש. רבנו השאיר את הדבר סתום. אנחנו לא יודעים למעשה מה רבנו התכוון. אבל בליקוטי מוהר"ן רבנו קצת מדבר על הבחינה הזאת, ויש בזה יסוד ונקודה מאוד עמוקה בדבר הזה. רבנו אומר שיש דרך לעלות, בליקוטי מוהר"ן רבנו קורא לזה לעלות את הנשמות בסוד העיבור, ועל ידי זה הנשמות מתחדשות ומקבלות תוספות חדשות לגמרי, כל אחד ואחד לעניין שהוא צריך לעשות בעולם הזה. מה אנחנו קצת יכולים להבין מהדבר הזה, שרבנו בעצמו אומר שזה סוד גדול מאוד לעליית הנשמות בסוד העיבור. אבל קצת, מעט, רבי נתן קצת פותח לנו את הנושא הזה, שנוכל קצת להתבונן בדבר הזה. מה זה העניין הזה של העלייה הזאת? כשאנחנו עוסקים בכל מציאות החיים שלנו בעולם הזה, מטבע הדברים, גם אפילו שאדם עוסק בדברים רוחניים, כגון לימוד, או שיש לו אולי עמותה של חסד, עוסק במצוות, עוסק בדברים טובים בסך הכל, אבל כל עוד האדם נמצא במחשבה, בעשייה, בדעת שלו, בלב שלו, נמצא בעולם הזה, טבע העולם שמעייף את האדם. לכן אנחנו מתעייפים. לכן כל יום ביום אנחנו מתעייפים, צריכים לנוח. אבל כך זה לא רק במשך היום, אלא עם הזמן אדם מתעייף. אנחנו רואים, אדם עובד או עוסק במשהו כמה חודשים, אחרי זה הוא צריך הפסקה, הוא צריך איזה מנוחה. נוסעים לטיול, נוסעים לחוץ לארץ, היום נוסעים ליוון, לקפריסין, נוסעים לכל מיני מקומות בעולם. ומקווים להתחדש על ידי זה. אנחנו רואים שצריך התחדשות. אבינו מלמד אותנו את השורש של ההתחדשות, שזה ההתחדשות האמיתית, זה שהנשמה של האדם עולה למקום, למקום רוחני גבוה מאוד, מבטל בזמן העלייה, מתבטל מציאות העולם אצל האדם, ועל ידי העלייה הזאת, האדם מקבל התחדשות גדולה מאוד. באמת, אנחנו כמעט, לא, אין לנו עבודה בזה, אין לנו הרבה הבנה והשגה בדבר הזה, רק יכולים לראות איך שבני אדם בטבע העולם מחפשים את הדבר הזה, כגון החופשה השנתית שאדם עושה. אחד הדברים שהיום מאוד מאוד, מישהו חזר עכשיו, לא מזמן חזר מחוץ לארץ, שאלתי אותו, למה נסעת לחוץ לארץ? היית נוסע לזה, למה לא נסעת בארץ? אני ידעתי למה, אבל אני שאלתי, רציתי לברר את זה איתו. אז הוא אמר לי, תראה, כל עוד אני בארץ, כל המציאות שלי בעצם הולכת איתי. בעצם הנסיעה לחוץ לארץ, הוא אומר, ברגע שאני מגיע למקום חדש, הכל מתנתק. אני מרגיש עכשיו כאילו משהו חדש נפתח לפניי. אומר, רק בשביל זה נסעתי. לא מעניין אותי, חוץ לארץ לא מעניין אותי. היה מעניין אותי הניתוק הזה, ההתנתקות מכל המציאות שלי. וזה נכון, זו נקודה אמיתית מה שהוא אמר. או, יש כאלה שמחפשים את זה בדרך אחרת. כל מיני סוגים בתרבות המזרח, כל מיני מדיטציות, כל מיני שיטות. מה בעצם, מה מחפשים בנקודה הזאת?
שהאדם מחפש איזה דרך להתנתק מהמציאות שלו, לא להתנתק לגמרי, להתנתק ולחזור עם כוחות חדשים למציאות שלו. לא שאדם עכשיו רוצה להרוס את החיים שלו, לא, הוא רוצה להמשיך את החיים שלו, אבל מה, הוא רוצה לקבל כוח חדש לחיים שלו. זה למעשה גילויים, זה גילויים של כל, של כל הבחינה הזאת, שמוטבע בתוכנו הרצון, הרצון מדי פעם בפעם, להעלות את הנשמה שלנו לאיזשהו מקום אחר לגמרי, ולחזור בחזרה עם כוחות מחודשים. ובאמת, יש בזה נקודה מאוד אמיתית. זה מה שרבנו אומר, שהמלך היה מראה להם את הדרך. ובעיקר, הדרך, הנקודה האמיתית בכל זה, זה מה שרבנו אומר, להעלות את הנשמות בסוד העיבור. ברגע, רבנו אומר שמה, שרק צדיקים מאוד גדולים, ממש יחידים בדורות, יודעים את הסוד הזה, ויודעים איך להעלות את הנשמות שבאות אליהם, איך להעלות אותם בסוד העיבור ולחדש אותם לגמרי. מה הצדיקים, רבנו אמר את התורה הזאת, אומר רבי נתן, שרבנו ודאי ידע, ידע את הסוד הזה, אם הוא אמר תורה על הדבר הזה, הוא ודאי ידע את הסוד הזה. אנחנו לא יכולים להבין את הדבר הזה, זה למעלה מהשגתנו, רק אם כל זה יש איזושהי השלכה מעשית אלינו. הנשמה לאן, באמת לאן היא רוצה. הנשמה מתעייפת בעולם הזה ורוצה לעלות למקום אחר. השאלה היא, לאן היא באמת רוצה לעלות? עכשיו כל אחד בעולם הזה מוצא איזה פתרון. זה מדיטציה, זה לנסוע ליוון, זה הולך לטייל בערי ההימלאיה. כל אחד מחפש איזה דרך להתנתק מהמציאות שלו. היום יש כבר שיטות אולי יותר מקומיות. אדם אומר, אני אהיה בבית ואני אתנתק. יש כדור כזה שאני לוקח אותו, איזה אבקה לבנה, אני אקח אותו ואני אתנתק. מחפשים התנתקויות. באמת, מה שורש הדבר? מה בעצם אנחנו רוצים? זה מה שאנחנו אמרנו, זה פתרונות. אבל מה באמת אנחנו רוצים ולמה אנחנו מתעייפים? מה הסיבה העמוקה? כתוב בספרים הקדושים, נקודה עמוקה מאוד. נשמות ישראל, באמת זה כל הבריאה, אבל בעיקר זה אצלנו. ואצל נשמות ישראל, אנחנו נשלחנו לעולם הזה לשליחות. המקום הזה זה לא הבית האמיתי שלנו, זה לא המקום האמיתי שלנו. המקום האמיתי של נשמה יהודית זה להיות עם הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו עושים פה את העבודה, אחרי כמה זמן אנחנו מתעייפים מהעבודה הזאת. למה אנחנו מתעייפים? אנחנו מתגעגעים בעצם לבית שלנו. זה כמו שילד הלך לישיבה, ללמוד בישיבה, או שהלך לאיזה פנימיה, אחרי כמה ימים, אפילו אם טוב לו, אחרי כמה ימים הוא מתגעגע להורים שלו. אם הוא אוהב אותם והכל בסדר, הוא מתגעגע אליהם. זה טבע העולם. אז הוא נוסע הביתה, הוא נוסע הביתה לבקר אותם. כך גם אצלנו, אנחנו מתגעגעים לקדוש ברוך הוא. הכל כמה זמן מתעוררים הגעגועים. ואז השורש של העלייה הזאת זה איך זוכים לבחינה של חיבור עם הקדוש ברוך הוא, שבחיבור הזה אנחנו לזמן מסוים, זה לא צריך להיות הרבה זמן, אם יש חיבור טוב, אז הכל בסדר, אפשר אחרי שעה לחזור עם כוחות חדשים לגמרי. רבנו גילה לנו את הסוד הזה. אחד היסודות הגדולים של הדבר הזה, זה הדרך של התפילה וההתבודדות. בכל תפילה והתבודדות, יש כמה וכמה חלקים, יש כמה הבנות, מה אנחנו עושים, מה לעשות הלכה למעשה, איך לפעול בעניין הזה של התפילה וההתבודדות. אבל צריך לדעת שהיסוד של תפילה והתבודדות זה שאדם יזכה לקבל איזשהו ניתוק מהמציאות שלו. התבודדות, רבן אומר, טוב ללכת להתבודד בשדות, ביער, על חוף ים, כל אחד לפי הבחינה שלו. אז רבן אומר את הלשון הזאת, שהוא הגיע לברסלב, ולפני זה גם כן, איפה שהוא היה גר, במקום שנקרא מדוודיקה, אז רבן היה הולך הרבה. אז רבן אומר ככה בלשון זה, הוא אומר שהייתי חוזר אחרי התבודדות, הייתי מרגיש כאילו העולם נברא מחדש. כאילו יש פה בריאה חדשה לגמרי. הוא חידש את כל הנשמה שלו בכזאת התחדשות, שעכשיו הוא מבחינת הכוחות שלו כמו תינוק שנולד. ילד תמיד יש לו כוחות. שימו לב, הוא עדיין מחובר, עוד לא, החיים עוד לא הספיקו לקלקל אותו, אז ילד בן 3-4, אפשר לראות אותו מה זה נקרא חיבור. נכון עם השכל שלו, אבל מצד החיות, תשימו לב, זה פלא. ילד, הוא משחק עד שהוא נופל. ואחד הדברים הכי אכזריים לילד זה, בגיל 4 שאתה בוא לו הולך לישון. הוא לא בכלל לא מבין מה העניין לישון. עכשיו יש חיות, יש שמחה, צריך לשחק. מה, חבל, זה נקרא ביטול משחק. לא, אסור לבזבז את הזמן עכשיו בשינה.
הוא רואה עכשיו ללכת לישון, הוא רואה את זה כבזבוז זמן. אחד הדברים הכי קשים בחינוך זה, איך משכיבים ילדים בשיא המרץ שלהם. הבחינה הזאת, מדוע אצלהם זה כך? מדוע החיות שלהם כל הזמן מתחדשת, בלי הפסקה? כי הם עוד לא ירדו למסכים של העולם הזה. עוד לא ירדו למטלות, למשימות, לכבדויות של העולם הזה, אז הם מחוברים עדיין עם השורש שלהם, הם כל הזמן מתחדשים. זה מה שרבנו אומר, איך אדם מבוגר יעשה את זה? אחרי שאנחנו קצת גדלים, נפלנו לכל ההסתרות של העולם הזה, איך אנחנו זוכרים אז לעשות את זה? רבנו אומר, היסוד והשורש של הדבר, זה העניין של התפילה וההתבודדות. כשאדם הולך להתבודד, בהתחלה זה קשה. זה, אפשר לראות את זה בחוש, לא רק בהתחלה, זה גם לאור הזמן. בעצם נקרא לכל החיים שלנו עבודת מצרים. נקרא להתבודדות היציאה ממצרים. הולכים קצת לצאת, לשעה, רק לשעה, הולכים קצת לצאת ממצרים, נחזור לשם, הולכים לשעה. אז יצאנו ממצרים, הלכנו לשדה, יצאנו ממצרים. אבל אפשר לראות, כל אחד שיעשה את הניסיון, יראה את זה, יצאנו ממצרים. אבל מה לא, עוד לא עשינו? לא הוצאנו את מצרים מתוכנו. יש בחינת לצאת ממצרים, יש בחינת להוציא את מצרים מתוכנו. לקח שנה, למשה רבנו לקח שנה להוציא את עם ישראל ממצרים. יצאו, 49 שערי תומה יצאו משם. מי יציאת מצרים עד היום, אנחנו עדיין עובדים להוציא את מצרים מתוכנו. הכי קשה זה להוציא את כל הטרדות, את כל השיגונות שעובר עלינו, זה להוציא את זה מתוכנו. לכן הרבה פעמים, אדם מתייאש מההתבודדות. למה? הוא הולך להתבודדות, או יושב ואומר, טוב, אני בא עכשיו לעסוק, לדבר עם השם, לחזור קצת בתשובה, לבקש, להגיד תודה. על פי רוב, אתם יודעים מה קורה ב-10 דקות הראשונות של ההתבודדות? זה דבר, פחות רווח אחד. כל החשבונות, כל המשימות של כל החיים שלו, עכשיו הוא רואה את זה מול העיניים שלו. רגע, אבל באתי לשכוח מכל זה. מה עושה היצרה? מכניס לך את כל זה לתוך. לכן, אחד הדברים, למה עם ישראל, אתם יודעים, הגויים, אחד הדברים שהגויים מקפידים עלינו, שאנחנו הרבה יותר חכמים מהם בכל העניין של כספים, של כלכלה. לגוי אין את המוחין של יהודי. יהודי, אם הוא לא ישר, הוא יכול לסובב 1,000 גויים, 1,000 אנשי עסקים גויים על האצבע הקטנה שלו. הוא יכול לסובב אותם. מה, למה? מדוע אנחנו כל כך חריפים? בגלל שאנחנו מתפללים 3 פעמים ביום, תפילת 18. זה הזמן של היישוב הדעת הכי גדול, איך לעשות, לפתור את כל הבעיות הכספיות שיש לנו. לא רק, אבל בעיקר את זה. תפילת 18 זה בעצם, הרבה כאלה אומרים, תפילת 18 בעצם מיועדת לעשות סדר בכל העולם הכספי שלי. נכנסים לבנק, כל החשבונות יורדים במגן אברהם, אחר כך הפתרונות מתחילים לצוף בחיי אביתיו, אתה הקדוש, הכל זה יורד בתוך התפילה, ב-18. למה, מדוע? מדוע זה כך? כי להוציא את העולם הזה, את רדות העולם הזה, להוציא את זה מתוכנו, זה הכי קשה. אדם יכול לצאת מהעולם הזה, אבל לא יכול לצאת את העולם הזה מתוכו. אז זה העבודה שהדרך, הכיוון, התמרור הוא צריך להיות בבחינה כזאת, שאדם, העניין של התפילה זה עניין של התנתקות. העניין של להתנתק, אין עולם הזה. למעשה נגיד, מה זה מדרגה של חסידות? אם יסתכל בשולחן ערוך, הלכות תפילת 18, מה שכתוב בהלכה, לא בחסידות, לא במדרגות של אנשים גדולים. רק זה מרן הבית יוסף, השולחן ערוך, הוא כותב שמה, שבשעה שאדם מתפלל 18, התנתק מכל העולם, ישכח בכלל שיש עולם, ישכח בכלל שיש חיים, שיש מציאות. אין לו עכשיו לא אישה ולא ילדים, לא כלום. אתה עומד עם הקדוש ברוך הוא. אתה מדבר, עכשיו אתה עומד בדבקות עם הבורא, עם בורא העולם. אז מה אתה עכשיו מוטרד מהעולם? אתה מוטרד מענייני העולם, דבר עם הבורא, יפתור לך את כל הבעיות. אבל אנחנו באים לקדוש ברוך הוא, בפה אנחנו מוצאים, ברוך אתה השם, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, ובמחשבה אנחנו כולנו בבנק, או בכל אחד בתרדות שלו. יש עניין, זה מה שרבנו אומר פה, יש עניין מאוד גדול של התנתקות. התנתקות, לא התנתקות לשם התנתקות, הפוך. התנתקות לשם התחברות ותיקון. האדם מחדש את כל הכוחות שלו, מחדש את כל הכוחות שלו, כשזוכים ללכת בדרך הזאת הנכונה של התפילה ושל ההתבודדות. אז זה יסוד מאוד גדול בדבר הזה, שאנחנו הולכים, אדם בא לתפילה, אדם הולך להתבודדות, איפה שהוא לא יהיה, צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי לשכוח את כל המציאות. אני בא לפה עם כל המציאות, עם כל המציאות שלי, תעזור לי לשכוח את כל המציאות, תעזור לי להיות באמת איתך. אנחנו רואים, תפילת 18, בסידורים הספרדים כתוב, באיזה עולם אנחנו נמצאים בתפילת 18?
כתוב, עולם האצילות, עולם האצילות זה, זה, זה הכל אלוקות. אין מלאכים, אפילו המלאכים לא מגיעים לעולם האצילות. אז רק נשמות ישראל יכולים להגיע לעולם האצילות, לכזו מדרגה, לכזאת הדבקות. אנחנו באים לשם, לא רק שאנחנו לא בעולם האצילות, אנחנו בשיא עולם העשייה שם. זה הבנקים, החשבונות, האישה, הילדים, כל אחד עם הטרדות שלו, נמצאים בעולם האצילות. זאת אומרת, אנחנו לא נמצאים בעולם האצילות. באמת אנחנו לא מגיעים למקום הזה. הרי צריך לדעת, יש דרך, יש דרך בעבודה, שאדם צריך לבקש הרבה מהשם, תעזור לי להתנתק מהמציאות שלי ל-10 דקות, לרבע שעה. באמת אומר רבנו, אם היינו זוכים להתפלל תפילה אחת 18 כראוי, היינו יכולים להפוך את כל העולם. אפשר להביא משיח בתפילת 18 כראוי. אם אדם לא יהיה, כל המילים של תפילת 18, אדם יזכה לכוון את זה, אז כמה דברים. א', הוא בן עולם הבא, ככה זה מובא בספרים. כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, שכל החיים נזכה פעם אחת להתפלל תפילת 18. כמו שצריך, בלי לחשוב שום מחשבות זרות, לא כוונות של, של המקובלים, פשוט רק לחשוב על המילים של התפילה להיות בקשר עם הקדוש ברוך הוא. אז זה סוד ההתחדשות, זה מה שרבנו אומר, שהמלך, זה הקדוש ברוך הוא, היה מגלה לאנשים שלו, זה הצדיקים, היה מגלה להם את הדרך איך לעלות ולהתחדש, ובאמת שזוכים לזה, הנשמה של האדם, ברגע שאדם מתנתק מהעולם הזה, אבל לא התנתקות, של פתרונות העולם הזה. כי באמת, גם מי שנוסע עכשיו מי שנוסע ליוון, יש שם איים יפים, לא הייתי שם, ככה שמעתי, יש שם איים יפים ביוון, שם מוזיקה, אז גם הוא יכול להתנתק, הוא שוכח. אבל בסדר, התנתקת, אבל עם מה התחברת כשהתנתקת? אז התנתקת עם יוון, עם המוזיקה של יוון. אז עכשיו קיבלת כוחות מהמוזיקה של יוון, אולי מחר בבוקר תוכל להלחין איזה מוזיקה יוונית, כי קיבלת חידוש בלשמה. האדם נסע להימלאיה, אז לכל היותר אחרי זה הוא יחלום כמה חלומות על הטיפוס הזה בהימלאיה. אבל באמת לא התחברות, זה לא התחברות עם המקום הנכון. בדרך של תפילה והתבודדות באמת אדם מתחבר עם השורש שלו, ומזה הוא מקבל הרבה מאוד כוחות להמשיך לעסוק בתפקיד שלו בעולם שלנו. יש מובא ופירוש נפלא מאוד של הנועם אלימלך על מה שכתוב, מה שחזל אומרים, שבשעה שהקדוש ברוך הוא אמר אנוכי השם אלוקיך ולא אליך אלוהים אחרים על פניי במתן תורה, אז חזל אומרים שכל עם ישראל נפטר, נשמות ישראל עלו למעלה, עלו למעלה והקדוש ברוך הוא ראה שעם ישראל מת, צריך לקבל את התורה עם ישראל, יש לו תפקיד בעולם הזה. כתוב שהוא ציווה למלאכים לעשות טל תחייה, המלאכים נתנו טל תחייה לנשמות ישראל, הנשמות חזרו לגוף. זה מובא, זה מדרש חזל ידוע. אומר הנועם אלימלך, מה באמת קרה שם? למה כל הנשמות מתו? אומר הנועם אלימלך כך, אומר שבשעה שהקדוש ברוך אמר, אנוכי השם אלוקיך, היה כזה התגלות של אור אלוקות בעולם, שהנשמות לא הסכימו להיות בעולם הזה. הם לא הסכימו, מרוב הרצון של נשמות ישראל להידבק בקדוש ברוך הוא, הנשמות ברחו מהגוף. אמרו לגוף, אין לנו, זהו, אנחנו לא נשארים פה, לא מוכנים לסבול את העולם הזה. מרוב הכיסופים והדבקות, הרצון להידבק בקדוש ברוך הוא, הנשמות, זה היה המיטה, זה היה המיטה של הנשמות, עלו למעלה. הקדוש ברוך הוא אמר, באמת זה בעיה, זה בעיה מרוב האהבה אליהם, מרוב האהבה שלהם אליי, והכיסופים, הם רוצים לחזור הביתה, לדבקות, כי כל נשמה באה משם. כל נשמה, לפני שהיא באה לעולם הזה, הייתה בגן עדן, קיבלה דבקות גדולה מאוד, וככה ירדנו לעולם הזה. לכן אנחנו כל כך מבולבלים בעולם הזה. לא יודעים, הם מחפשים איפה הדבקות, איפה הגן עדן שהיינו. אז היה איזה בחור בן 15, מגיל 15, עד אחרי הצבא, אמרו לו שבגואה יש חוויות נפלאות מאוד, אז הוא חושב, הוא אומר, כנראה בגואה יש את הדבקות שהייתי בגן עדן עם הקדוש ברוך הוא. כי יש כאלה שקוראים לזה הגן עדן של הודו, הגן עדן של הגיהנום, לא ברור בדיוק איך ההגדרה המדויקת. אבל יש שם הבחינה שלו, הערת גן עדן. אז רוצים לנסוע, אחד אמרו לו בקולומביה, אז הוא נסע לקולומביה. ככה, מה אנחנו מחפשים כל החיים שלנו? את המקום שממנו באנו. את המקום הזה, את הגן עדן, שהנשמה חוותה, הרגישה, תמיד מחפשים את זה. זו הייתה הבעיה במתן תורה, פתאום, הקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם אלוקיך, כל הנשמות נזכרו בגן עדן, אמרו, זהו, אנחנו לא מוכנים לסבול את העולם הזה, פרחו, פשוט יצאו, יש כזה בחינה שהנשמה יוצאת מהגוף. אז זהו, הנועם אלימלך אומר את זה. אומר הנועם אלימלך, מה עשה הקדוש ברוך הוא? שהציווה למלאכים לתת להם טל תחייה. מה זה הטל תחייה? הוא אומר, הראה לנשמות ישראל שעדיין יש בעולם הזה ניצוצות אלוקות מהבחינה של גן עדן. אז הנשמות התפייסו והסכימו לחזור לגוף. זה היה סוד הפטירה וזה סוד התחייה.
שהוא יראה להם, יש פה בעולם הזה, יש עוד מה לחפש, יש עוד מה לעשות בעולם הזה, מצד החיפוש של הדבר הזה. אז זה מה שאנחנו, בעניין של ההתבודדות והתפילה, מקבלים איזשהו קשר וחיבור של הנשמה שלנו, איזושהי בחינה של הערה של הנשמה שלנו מהמקום שהיינו, וזה מחדש אותנו לגמרי, ושולח אותנו כמו תינוקות עכשיו, כמו ילדים קטנים, חוזר, מחזיר, נותן לנו כוחות. זה יסוד מאוד גדול. הדבר הזה זה יסוד מאוד גדול, ובאמת, בפרט, הדור הזה, זה נשמות שקשה להם מאוד לסבול את העולם הזה. באמת, כל הסוד של הירידות הגדולות של הדור שלנו, שאנחנו רואים, לכאורה נראה שהדור משתגע, בכל מיני בחינות, באמת, בעומק הדבר, מדוע זה כך, לפני, הדור אחד לפנינו, היו אנשים כל כך נורמליים, יציבים, אני זוכר את סבא שלי, את הדודים שלי, שזיכרונם לברכה, כבר נפטרו מן העולם, אז אני זוכר איך היה אורח החיים שלהם. בחמש וחצי בבוקר קמים, שש וחצי הולכים לעבודה, ארבע וחצי, חמש חוזרים, יושבים עם האישה, אוכלים איתה ארוחת ערב, אז הם היו קוראים עיתון, הולכים לישון, קמים בבוקר, 60 שנה ככה. זה, עכשיו תכניס מישהו מהדור שלנו לסדר כזה, אחרי שלושה ימים הוא שם מטעני חבלה בעבודה, ופוצץ את כל העבודה שלו, ונוסע לאיזה מקום בעולם לברוח מהמקום הזה. לא מסוגלים, זה נשמות שלא מסוגלים. למה? בעומק הדבר, יש לנו כיסופים כל כך גדולים, לחזור לקדוש ברוך הוא, לחזור לגן עדן, שאנחנו לא יכולים לסבול את השגרה. באמת, אם האדם לא ידע את הסוד הזה, קשה מאוד להיות שפוי בדור שלנו. זה לא בא מחסרון, זה בא ממעלה. זה בא ממעלה, נשמות כוספות, מתגעגעות למקום שלהם. לא מוצאים את הדרך, אז יש בזה כמה אפשרויות. שברגע שלא מוצאים את הדרך, אז או שהולכים, הוא שמע מחברים שלו, שמי שמעשן, תלוי איזה חומר, מאיפה הוא הגיע, אם זה הגיע ממרוקו או מקולומביה, זה תלוי, לפי הזו, אז אתה עולה. אז הוא אומר, טוב, אז זה הדרך. אז כמעט כולם מעשנים, מהרוב הגעגועים לשם, אז הלכו להעשן. אלה שזה לא מספיק להם, התחילו לקחת כל מיני עוד אמצעים, לעלות יותר גבוה, כי בעצם אם הסבים עולים רק לעולם היצירה, השורש של הסבים זה רק עולם היצירה, לא כולם מסתפקים בזה. יש כאלה אומרים, אני רוצה לעלות לעולם הבריאה. אומרים, אין שום בעיה, יש כדורים, אתה עולה לעולם הבריאה, פטריות זה ישר באצילות, זה תלוי, זה הכל, זה, הכל לפי הבחינה של הכיסופים והגעגועים. אז כל זה, אז יש כאלה שולחים כך, יש כאלה שאמרו לא, אם יהיה לי מיליון דולר בעובר ושב, אז אני מגיע לאצילות. יש כזה, זה יהודי בלוס אנג'לס אמר לי, מיליון דולר בעובר ושב, אז אני זוכה לחיים אמיתיים. אז לא חשבתי לשאול אותו, אם הוא מתכוון לחיים אמיתיים, גם חיים נצחיים. הוא אומר, אולי הוא חושב שהוא קודד את החיים הנצחיים במיליון דולר בעובר ושב. וכל זה, כל זה, זה בכלל לא מוציא אותנו מהעולם הזה, נהפוך הוא. זה מוריד אותנו עוד יותר לשקוע בעולם הזה. מדוע? כי זה לא חיבור אמיתי. זה לא המקום האמיתי, זה לא מה שבאמת הנשמה שלנו באמת מחפשת ורוצה. לפני שנים, היה איזה יהודי שעבר עליו מה שעבר עליו, היה אצל איזה פסיכולוג ופסיכיאטר בטיפול, אז הייתי מדבר איתו. אז אחד הדברים שהם הציעו לו, זה לא עלינו לעולם ישראל, אמרו לו, הוא היה בדיכאונות, אמרו לו, איך תפתור את הדיכאונות? לך לתאוות של העולם הזה, תאוות חזקות של העולם הזה, שמה ייפטר לך הדיכאון. שמה ייפטר הדיכאון? שם הוא רק מכניס את עצמו עוד יותר בדיכאון. הוא באמת, הם לא השיגו בכלל את השורש של הבעיה שלו. הם לא מבינים באמת מה שורש הבעיה שלו. שזה בעצם, הוא לא יכול לסבול את העולם הזה. הוא מתגעגע לקדוש ברוך הוא. אז זה, לכן, שזוכים ללכת בדרך הזאת, וכל אחד לפי בחינתו. כמובן, צריך גם להתרגל לזה. אבל ראינו במשך השנים, שאדם שזוכה, ללכת כל יום להתבודדות, משתדל בתפילה, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, ממש זוכה לאט לאט להיות בן אדם נורמלי. הוא מחזיר אותו, מדוע זה נותן את הכוח לבן אדם, זה נותן את הכוח לבן אדם לסבול את העולם הזה, ולעשות את מה שהוא צריך לעשות. אנחנו נשלחנו פה, לעשות פה איזשהו תפקיד, לכל אחד יש תפקיד, יש עבודה פה. זה הבחינה שנותנת את הכוח. הייתי עוד דבר, שיש עוד דבר, שזה אפשר לשלב את זה עם ההתבודדות, וגם צריך לדעת איך לעשות את זה, עוד דבר שמאוד מעלה את הנשמה, זה סוד הניגון. הניגונים זה מאוד מאוד גבוה, הניגונים. הייתי שיש ניגונים, יש ניגונים, שאם הם יתגלו בעולם, הם ימיתו את בני האדם. האנשים לא יוכלו. למה, מה הם ימיתו אותם? לא ירביצו להם ויהרגו אותם.
אלא מרוב ההתעוררות של הנשמה, היא תצא מהגוף ולא תרצה את העולם הזה, כמו שהיה במתן תורה. יש בסוד, יש בניגונים, יש כזה סוד, שזה הבחינה הזאת. איפה מצאנו כזה דבר? כתוב בגמרא, במסכת סנהדרין, כמדומני, או בסנהדרין או בשבת, כתוב שם על שסנחריב היה מלך גדול מאוד, והוא שלח 185 אלף לוחמים על ירושלים. יש אומרים 185 אלף לוחמים, יש אומרים 185 אלף גייסות, שזה פי 10, זה היה יותר ממיליון. על כך או כך, אז היה בתקופת של חזקיהו המלך. היה פחד גדול מאוד בירושלים, מי יכול לעמוד נגד 185 אלף לוחמים? ירושלים לא הייתה כל כך חזקה, זה הייתה עיר, עיר. חזקיהו היה זה המלך. ישעיהו הנביא בא ואמר לו, לחזקיהו המלך, אמר לו, אל תדאג. אל תדאג, אתה תראה, זה היה שבוע לפני פסח, אמר, תראה, עד, עד, עד יום טוב, אתם כבר כל הבעיה נפטרת. שהגיע ליל הסדר, באותה שנה, חזקיהו כמובן עשה את ליל הסדר, אחרי זה הלך לישון, אפילו לא התפלל שיהיה נס. הגמרא שואלת, למה הוא לא התפלל? אבל הוא לא התפלל אפילו שיהיה נס. הלך לישון, בבוקר ראו שכל ה-185 אלף חיילים של סנחריב מתו. כולם מתו. הגמרא שואלת, איך הם מתו? מה קרה שהם מתו? יש שתי דעות. אחת הדעות, שהקדוש ברוך הוא באמת מסכנים החיילים, מה הם אשמים? היה המלך שלהם, שלח אותם להילחם על ירושלים, הם לא רשעים, זה הם הולכים בציווי המלך. מה עשה הקדוש ברוך הוא? פתח להם בחצות ליל הסדר, פתח להם חלון ברקיע, ורק השמיע להם את שירת המלאכים. הם שמעו את שירת המלאכים, כל הנשמות עלו למעלה. אמרו, לא, זהו, אין עולם הזה, לא מוכנים לסבול את העולם הזה יותר. אז זה עוד בחינה לשלב, לשלב בתוך העבודה שלנו, אין בהתבודדות, ומתי שזה אפשרי, עניין של השירים, עניין של הניגונים, בפרט בשבת, רבנו כך דיבר חזק על הנקודה הזאת, של לשיר שירים בשבת, בפרט צריך לדעת, לא כל שיר, לא כל ניגון מעלה את האדם, יש ניגונים, יש ניגונים שבאים מלמעלה, אבל יש ניגונים שבאים מלמטה, מתחת כמה מדורים למטה, לכן, כשהניגונים הם באים מצד הקדושה, מצד הקדושה הכוונה, שהכוונה אין של המנגן, אין של השומעים, אז הכוונה היא לבוא לדבקות, לקשר, לחיבור עם הקדוש ברוך הוא. אז זה מעלה את האדם. אבל לצערנו הרב, יש ניגונים שמורידים את האדם, משגעים את הבני אדם, יש להם עוצמה גדולה מאוד, הם מביאים את האדם לידי שיגעון. מי שיודע שהרבה מנגנים בעולם מתו מתוך המציאות של המוזיקה. אם זה מסמים, אם זה שיגעונות, למה? כי זו פעולה נפשית רוחנית מאוד חזקה שהייתה בתוכם, ולא היה להם כלים לקבל את זה. הם לא ידעו איך להכיל את הדבר הזה. אז הם מתו מהדבר הזה. הם לא יכלו לשאת את המציאות הזאת. אבל שהניגונים, שזה ניגונים של קדושה, זה עולה למקום מאוד מאוד גבוה, הניגונים של הקדושה, וזה גם מעלה את הנשמה. לכן יש כאלה בהתבודדות, שרים, רוקדים, שמחים, שבת וכן הלאה. אז ההתבודדות והניגונים זה הסוד שמעלה את הנשמות. זה עצה ודרך להעלות את הנשמות. לאחר מכן, אחרי שכל אנשי המלך התכנסו ביחד, היה הבעל תפילה, עכשיו קיבל את הכוח, מה שהוא לא יכל עד עכשיו, עד עכשיו הוא לא יכל לתקן את העולם. הבעל תפילה רוצה לתקן את העולם, הבעל תפילה זה הצדיק האמת. הוא רוצה לתקן את העולם, ועד הוא יכל לתקן חלק מהעולם, אבל לא לתקן את כל העולם. ובפרט, כמו שדיברנו בשבוע שעבר, הכי קשה היה לתקן את האנשים שנפלו לתאוות ממון. רבנו אומר, כמו שהזכרנו את זה בשבוע שעבר, שיש הרבה ניסיונות, הרבה התמודדויות. רבנו מספר את זה בסיפור, יש עניין של כבוד, יש עניין של ממון, יש עניין של כוח, יש כאלה אנשים שאומרים תכלית החיים זה להיות חזק, מי שיש לו יותר שרירים יותר משיג את תכלית החיים, כל זה רבנו כותב בסיפור הזה, רבנו אומר זה, הוא כבר ראה את כל התחרויות אגרוף וכן הלאה, רבנו ראה בכל זה, רבנו אומר יש את התאווה הידועה, תאוות ניאוף וכן הלאה, אבל רבנו אומר, אבל יותר קשה מכולם זה להוציא ולהציל את אלה שנפלו לתאוות ממון, זו הנפילה הכי גדולה בעולם, זה העניין של תאוות ממון. בפשטות, למה? אנחנו רואים, הרי יש התאוות הגשמיות, נראה שזה יותר חזק מזה. בפרט התאווה הידועה, התאוות ניאוף, זה, בפשטות זה נראה שזה יותר חזק מהתאוות ממון. אבל יש הבדל, יש הבדל. הקושי בתאוות ממון זה שקודם כל האדם בעולם הזה באמת צריך ממון. אז לכן,
אנחנו חייבים לעסוק בענייני ממון. אדם לא יכול להגיד לבן אדם, עכשיו בן אדם יבוא יגיד, טוב, יש תאוות ממון, זה לא אכפת לי שום דבר מממון, אני בוטח בקדוש ברוך הוא, והוא לא יצליח בזה. בדרך הזאת הוא לא יצליח, אדם לא ידאג לגמרי. הגמרא אומרת, יש יחידים שכן. רוב העולם לא יצליחו בדרך הזאת. ברגע שהם יהיו רעבים וכן הלאה, אז הם יאלצו ללכת לעסוק בעניין של ממון. אז הסיבה, זה הסיבה הראשונה מדוע קשה כל כך את אהבת ממון, כי אנחנו באמת צריכים לעסוק בדבר הזה. הסיבה השנייה זה, שאת אהבת ממון, תמיד יש את החוכמות, שזה באמת הדבר הנכון לעשות. זאת אומרת, אפשר להגיע, אמנם, לא יודע אם זה מצוי בדור שלנו, אבל בדור אותו קודם זה היה כזה דבר, שהאדם היה מגיע למסקנה, שאם הוא לא יעסוק 18 שעות ביממה, בעניין של הממון, אז יתבעו אותו לדין לעתיד לבוא. זה נקרא הפקרות. הוא מפקיר את החיים, הוא מפקיר את העולם. כל מציאות הזמן, הקדוש ברוך הוא ברא את הזמן. הוא ברא את הבריאה, הוא ברא גם את הזמן. יש עולמות מעל הזמן, אבל אנחנו נקראים בעולם שבתוך העולם תחת הנהגת הזמן. יש חקירה מאוד גדולה אצל המקובלים, מהי מהות הזמן. ובאמת, זה מעניין שהמקובלים לא קיבלו, אבל באמת עד היום אנחנו לא מבינים למה הם לא קיבלו את השיטה האמריקאית. כי הם מגדירים בצורה מאוד מאוד ברורה מה זה זמן. אני לא יודע למה הם לא מקבלים את זה. זה הגדרה כל כך ברורה ומובנת מה זה זמן, באמריקה זה ברור. טיים היא זמני, זה מאוד ברור. זמן זה כסף. אתה עושה כסף, אתה מנצל, אתה בעצם מנצל את החיים, את הזמן. אתה לא עושה כסף, אתה פוגם במושג הזמן. אתה רואה, אצל האמריקאים זה... לכן רבנו אומר שהבעל תפילה, הצדיק בא לדבר עם אלה שנפלו לתאוות ממון, התחיל לדבר איתם, שיש תכלית, התבודדות, תפילה, לימוד, תתחברו קצת עם הקדוש ברוך הוא. אז רבנו אומר, שון, היה נראה ביניהם כמשוגע. למה היה נראה ביניהם כמשוגע? כי הדיבורים האלה סותרים את כל מהות הבריאה. הבריאה זה זמן. והקדוש ברוך הוא ברא זמן. זמן זה כסף. אתה אומר לנו, עכשיו יש לי אפשרות להרוויח עוד 100 שקל. אתה אומר, רגע, אני אעזוב את האפשרות הזאת להרוויח 100 שקל ואני אלך להתבודד? מה זה? זה סתירת הבריאה. אתה תלך לגיהנום על הדבר הזה. איך אתה מעיז בכלל לחשוב את הדבר הזה? טיים היא זמני. זה הבעל תפילה. זה הקט של תאוות ממון שנפלה לזה. אבל צריך לדעת שזה בדיוק הפוך. בדיוק הפוך. להשתדל, לעשות השתדלות בעולם הזה, אנחנו חייבים. כמובן, כל אחד לפי בחינתו, לפי עניינו, אבל באמת צריך לעשות השתדלות. רבנו שדיבר על תאוות ממון, הוא לא התכוון שאדם לא יעשה השתדלות. יש גדרים, יש גדר. כל אחד, תעבוד, 4 שעות, 6 שעות, 8 שעות, כל אחד לפי העניין שלו. אבל אחר כך תפתח בשם. אף אחד לא ציווה לך לעבוד 18, 20 שעות ביממה. לא להתפלל, לא להתבודד, לא ללמוד תורה, להפקיר את הכל, רק בשביל הממון. נהפוך הוא, אומר רבנו, שעיקר הברכה, עיקר הברכה, בא שאדם עושה את זה בשילוב הנכון, במידה הנכונה. תעבוד כל אחד לפי העניין שלו, אבל תתבודד, תתפלל, תלמד תורה, תתחזק, אז ייתן לך את הברכה על מה שאתה עושה. ובדיוק הפוך. אני אספר לכם מעשה שהיה, לפני 15, קצת אפילו יותר מ-15 שנה, ידיד מאוד טוב שלי, שבאותה תקופה היינו הולכים כל יום אחר הצהריים לעשות שעה התבודדות. היינו במשך כמה חודשים, אפילו אחר כך שנים, היינו עושים התבודדות כל יום אחר הצהריים. יום אחד הוא בא ואמר לי, הוא היה מהנדס בכיר בתעשייה האווירית, היה גומר את העבודה, היה בא ולקח אותי, היינו עושים להתבודד. יום אחד הוא בא ואומר לי, תשמע, עכשיו הציעו לי בתעשייה האווירית, איפה שהוא עובד, הציעו לי לעשות קורס, שתהיה בדמי לי 8 או 9 חודשים בקורס הזה, ואז יש לי העלה במשכורת של כך וכך, וברוך השם, המשפחה ברוכת ילדים יש לו, צריך להחזיק את הבית, הוא אומר, תראה, אני ארוויח עוד 800-900 שקל כל חודש, ובאמת אנחנו צריכים את זה. אבל מה? אבל כל ה8 חודשים האלה, אני לא אוכל ללכת להתבודדות. אז עכשיו, זה קודם כל התבודדות ודאי שלו. מה יהיה עם ערבית? ספק גדול אם יהיה לו כוח, אחרי יום עבודה, יום קורס, בכלל להתפלל ערבית, וכן הלאה. קיצור, נכנס לתוך שיעבוד גדול. הוא סיפר לי את זה יום אחד, הלכנו להתבודדות, אמרתי לו, תשמע, אתה יודע מה? בוא נלך להתבודד, נתפלל על זה, שהשם ייתן לנו עצה טובה על הדבר הזה. כי באמת, זה לא פשוט להגיד לבן אדם, אל תלך לזה ולא תרוויח את הכסף שהוא צריך. הלכנו להתבודד, בהתבודדות נפל לי רעיון להגיד לו. אמרתי לו, אתה יודע מה? תשמע. יצאנו מההתבודדות, אמרתי לו ככה, תשמע. באמת, למה אתה לא רוצה ללכת לקורס? ת,
אתה לא רוצה לקורס, כי אתה רוצה להתבודד. אתה רוצה אחר כך ללכת להתפלל, ביישוב הדעת, מנחה ערבית. עכשיו, מה זה התבודדות? התבודדות זה בעצם, איך אנחנו קוראים לזה? עבודת השם. אמרתי לו, תשמע, בוא תעשה הסכם עם הקדוש ברוך הוא. תגיד לו, תגיד לקדוש ברוך הוא ככה. אני, במקום ללכת לקורס ולהיות יותר טוב בעבודה שלי, אתה יודע מה? בוא אני אעשה עבודה משרה שנייה. אני מקבל על עצמי לא ללכת לקורס, אבל לקחת עבודה שנייה. מה העבודה שנייה? כל יום שעה התבודדות. אני עובד אותך כל יום שעה התבודדות, תדאג לי לסכום הזה. תעשה הסכם עם הקדוש ברוך הוא, תדאג לי לסכום הזה. ברוך השם קיבל את זה. אמר לי, בסדר, הלך להתפלל עד באותו יום ערבית, אמר בערבית, אמר לקדוש ברוך הוא, אמר לו, בוא נעשה הסכם, בוא אנחנו עושים הסכם, אני מקבל על עצמי, מכיוון שאני לא יכול להחזיק את המשפחה רק מהמשרה הזאת, אני מקבל עוד עבודה. עבודה כל יום שעה התבודדות, בלי נדר כל יום שעה התבודדות. קיבל לעצמו. עברו אולי 3-4 ימים, הוא בא אליי, אומר לי, תראה, אני רוצה להגיד לך, איזה בעל בית טוב? לא, לא, לא. אמרתי לו, מה קרה? אומר, קראו לי מה, סיפור אמיתי, ככה זה היה בדיוק. אומר, קראו לי מהנהלת חשבונות של התעשייה איפה שהוא עבד, הסתבר שפתאום הם גילו משהו במחשבים שלהם, גילו שיש להם חובות, הם טעו באיזה חשבון איתו, הם טעו בחשבון, הם צריכים להחזיר לו כסף על מה שהם לקחו ממנו בטעות, נתנו לו, הסכום יצא שהוא קיבל שנתיים על מה שהוא היה מרוויח אם הוא הולך לקורס הזה. אמר לי, תשמע, הוא שילב לי בראש על כל השנתיים הבאות. אמרתי לו, בא לבית מאוד טוב, זה כדאי לעשות איתו, כדאי לעבוד איתו, להגיע איתו להסכמים, לסדר איתו, זה מסתדר הכי טוב. אז זה, אחר כך דיברנו על זה, שבפשטות, אומנם אנחנו לא נביאים, לא יודעים, בפשטות, הם לא היו מגלים את זה אם הוא הולך לקורס. הוא היה צריך לקבל את הכסף, בשנתיים הקרובות הוא היה צריך לקבל עוד בערך, זה יצא סכום של בערך 10,000 או קצת יותר 10,000 שקל, הם לא היו מגלים את זה. למה לא היו מגלים? זה מה שהוא צריך לקבל. קיבלת על עצמך ללכת לקורס, לעבוד עוד שעות נוספות בתעשייה, והיית מקבל את זה, דרך הקורס היית מקבל את זה. אבל עכשיו קיבלת את זה דרך אחרת. מה שאדם צריך לקבל יגיע. אז זה הקט של העניין של התאוות ממון, זה לא שאדם עושה השתדלות, כי אנחנו באמת, רובה דרובה כן צריכים לעשות השתדלות של ממון בעולם הזה. הקט של הבעל ממון זה שמפרידים את כל נושא הממון, מפרידים את זה מהקדוש ברוך הוא. יש פה פירוד מהקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם מפריד את ההשתדלות שלו בממון, מהקדוש ברוך הוא, אדם נופל לכל השיגונות של העולם. זה אחר כך לרמות זה לא, בכלל לא העבירה. זה אחד מהגדרים של ההשתדלות להביא ממון, זה לרמות. זאת אומרת, אם אני לא ארמה, יענישו אותי על זה. למה? אני אפסיד ממון, אני לא יוכל להביא את זה לבית, אני חייב לרמות. מכאן עד להגיע לשגעונות, הדרך מאוד קצרה. זה יותר מכל הדברים שבעולם. ברגע שאדם מפריד את כל הנושא של הממון, מפריד את זה מהקדוש ברוך הוא, באותו רגע האדם מגיע בקלות לכל השגעונות של העולם. מותר לרמות, לשקר, לגנוב, לגזול, זה מצווה מדאורייתא. היום זה, לצערנו הרב, זה מצב נורא. עכשיו, לא מבינים, לא יודעים, שזה מביא את החוסר ברכה הכי גדול. היום אנחנו רואים, אנשים עושים את כל ההתפתלויות שבעולם, וכל פעם נסגרים עסקים, פושטים את הרגל, הכל קורה. לא מבינים, תהיה ישר, תתפלל, תעשה שעה התבודדות, פתאום תראה את כל הברכה, ואת כל סייעת הדשמה יורדת לך לתוך העבודה. זה ממש עולם הפוך. היצר עושה פה דברים נוראים. לכן מאוד קשה, מי שנפל לתאוות ממון, זה לא רק עצם התאווה, אלא זה יורד לו כבר תפיסות עולם, הוא כבר רואה את העולם בדרך מסוימת. אומר רבנו, איך הוא רואה את העולם? הראייה שלו זה עבודה זרה כבר. הוא כבר הופך מהממון, את הממון לעבודה זרה ממש. הוא הופך את זה. כל זה נגרם מחמת פירוד. אז אומר רבנו, שעד שלא יתכנסו כל אנשי המלך, והבעל תפילה שהוא צריך לעסוק בתיקון נשמות ישראל, שזה הצדיק, אז אומר רבנו, גם הוא לא יכל לתקן אותם. עד שלא יתכנסו כל אנשי המלך, גם הוא לא יכל לתקן אותם. ואחרי שהתכנסו כל אנשי המלך, עכשיו גילו לו את הדרך שהוא יכול גם לעזור, איך להוציא את האנשים שנפלו מהתאוות ממון, גם להוציא אותם. מה זה הבחינה הזאת? יש פה סוד מאוד גדול שרבנו אומר את הדבר הזה, אז רבנו אומר, רבנו מגלה לנו פה סוד מאוד גדול. דבר ראשון, כל אנשי המלך זה מרמז על מידות רוחניות עליונות. זה לא דברים שאנחנו יודעים, רואים אותם בעיניים שלנו.
צדיקים גדולים מאוד משיגים בזה, אבל יש בזה סוד מאוד גדול, וזה נקרא סוד הייחוד העליון. יש כזה בחינה שהעולמות למעלה מוכנים לקראת גאולה. ברגע שהעולמות למעלה מוכנים לקראת גאולה, אז הצדיקים שעוסקים איתנו, להחזיר אותנו בתשובה, אז הצדיקים מקבלים כוח מהייחוד למעלה ללכת ולעסוק איתנו בתשובה. אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו לא רואים את זה, לא יודעים את זה, לא משיגים את זה, כי זה דברים רוחניים מאוד מאוד עליונים. אבל אנחנו יכולים לראות סימנים לדבר, סימנים לדבר. מה אחד הסימנים לדבר? שרואים שעם ישראל מאוד מאוד מתעורר בתשובה, צריך לדעת מאיפה באה ההתעוררות הזאת, זה בא מסוד הייחוד העליון. העולמות מוכנים לקראת לקנוס את, לחזור ולקנוס את עם ישראל, ופתאום, אנחנו רואים פה בעולם הזה, פתאום עוד חוזרים בתשובה, עוד אנשים חוזרים בתשובה, ואיך חוזרים בתשובה? אף אחד לא יודע איך חוזרים בתשובה. מישהו יודע, מישהו יכול להסביר איך חוזר בתשובה? אתמול סיפרתי, זה ידיד שלי, הכרתי אותו בשנתיים האחרונות, אז לפני כמה חודשים הוא סיפר לי איך הוא חזר בתשובה. הוא היה איש עסקי מאוד מאוד מצליח במיאמי, ברוך השם, היה לו, כל הגן עדן של הגיהנום היה לו. הוא היה בגן עדן של הגיהנום, הכל היה לו שם. עשיר, נאה, בית יפה, וגם ברוך השם, הוא אדם מאוד מאוד מתמיד. מה שהוא עושה הוא מאוד מאוד מתמיד. אז כל יום אחרי העבודה, היה סדר קבוע, איזה פאב, איזה מועדון הוא הולך, ולא היה לילה שהוא היה מחמיץ את זה, היה מאוד מסור, היה מסר את הנפש כל לילה על המועדון שזה, ביום ראשון היה כזה מועדון, יום שני כזה מועדון, ככה, הוא אומר לי, כל המועדונים, חברים שלי, ברוך השם, חי טוב בגן עדן של הגיהנום. ככה הוא מספר לי. אמרתי לו, טוב, אז איך, ברוך השם, היום יהודי עלה לארץ, אלא את המשפחה, יושב ולומד, עובד, אבל גם לומד, אמרתי לו, לפני כמה חודשים ישבנו, שאלתי אותו, איך זה קרה? איך זה קרה? שם זה אחד המקומות הכי קשים לחזור בתשובה. אומר לי, ככה הוא מספר לי, אומר לי, תראה, לי שם היה מרצדס ספורט. אומר, בכל לילה, עם המרצדס ספורט, ערב, באור השם, נוסעים קביעות, קביעות זה קביעות, לא מבטלים קביעות. אומר, אני נוסע למועדון. אומר, באחד הכיכרות במיאמי, במיאמי ביץ', הוא אומר לי ככה, אני נוסע לכיכר, אומר, אין לי שום היגיון להגיד לך מה קורה שם בכיכר הזאת. פשוט אני מגיע לכיכר, אני מסתובב בכיכר, חוזר הביתה, חוזר בתשובה ומגיע לארץ. אומר לי, מה קרה בכיכר הזאת? אומר לי, לא יודע מה קרה בכיכר הזה. מה קרה בכיכר? כנראה איזה ניצוץ, מי בריאת העולם חיכה שם איזה ניצוץ. אמר לו, אחרי שתגמור את כל העבודה שלך בביאבי, אז אני אתגלה אליך. הניצוץ זה בום, נכנס לו למוח, נכנס לו ללב, הוא לא יודע אפילו למה. הוא הסתובב, חזר, הוא חוזר הביתה. חוזר הביתה באמת. חזר לבית האמיתי שלו. איך זה קרה הדבר הזה? הוא לא יודע. הוא לא יכול לדעת את זה. יהודי עומד באיזה מסיבת טבע בגרמניה, באמצע המסיבה, אומר לי, גם לא הייתי בעולם העשייה. זה מאוד מעניין. הוא אמר לי, הייתי באצילות. אמרתי לו, מה זה אצילות? אז ככה אמר לי, אומר לי, תראה, אני אפילו לא יכול להסביר לך, אתה לא מבין בדברים האלה. זה השגות יותר מדי גבוהות. אמרתי, בסדר, אני מקבל, היית באצילות. מהאצילות, לא דקדושה, מהאצילות הזאת, הוא פתאום מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא, חוזר הביתה וגם חוזר בתשובה. איך זה קורה הדברים האלה? איך הדברים האלה קורים? יש למעלה, מתחיל להסתדר למעלה הייחוד. הייחוד זה נקרא השפעות רוחניות גבוהות, רוחניות מאוד, של אהבת השם, של קשר עם הקדוש ברוך הוא, יורדות לעולם. ומאירות למטה למטה, ואז הבעל תפילה מקבל כוח, הוא מקבל כוח לעסוק בתיקון נשמות ישראל לקרב אותם, ואומר רבנו, ואפילו את התאוות הממון הוא יכול להחזיר בתשובה, אבל שם זה הכי קשה, אז איך זה נעשה? אז אומר שגילו לו, אנשי המלך ואנשיו גילו לבעל תפילה את הדרך, אז אמרו לו ככה, ויש דרך שיש שם בית בישול, כאן בא מטבח, ושם באותו הבית בישול יש את כל מיני המאכלים שיש בעולם, ובאותו הבית בישול, כבר באותו מטבח, אין שם שום אש כלל, לא רואים שם שום אש, רק המאכלים מתבשלים על ידי האר של אש, ויש אר של אש, יש אר שיש שם את המטבח, ויש אר שיש שם אש, והאר של האש הוא רחוק משם הרבה, רק שולחים שבילים וצינורות מן הער של האש אל המטבח הזה, ועל ידי זה מתבשלים שם כל המאכלים. והמטבח הזה אינו נראה כלל, רק שיש סימן למטבח הזה. לא רואים, אף אחד בעולם לא רואה את המטבח הזה,
רק שיש סימן, שעומדים שם הציפורים על אותו המטבח, ועל ידי זה יודעים ששם זה המטבח. ואלו הציפורים הם מרחפים בכנפיהם, ועל ידי זה מבעירים אש ומכבים אש. על ידי הרחיפה של הציפורים הם מבעירים ומעליבים את האש. וגם על ידי זה בעצמו הם מכבים את האש שלא יתלהב יותר מדי. והם מעליבים את האש כפי המאכלים, שלצורך מאכל פלוני צריך יותר אש וכן הלאה. כל זה מגלה המלך לגיבור, והגיבור מגלה את זה לבעל תפילה. אז הוא אומר להם כך, ובכן תוליך את אותם אנשים שנפלו בעבודה הזרה של הממון, אבל תיקח את הגדולים ביותר, זה נקרא אלוקות של המדינה של העשירות. מה זה אלוקות? שבוע שעבר אמרנו, מי שיש לו מ-750 מיליון דולר בעובר ושב, הוא כבר לא נקרא בן אדם, הוא כבר נקרא אלוקות שמה. ובהתחלה תוליך אותם לכיוון המטבח הזה, אבל תוליך אותם נגד הרוח, נגד הרוח, כדי שיגיע אליהם הריח של המאכלים. אחר כך, כשתיתן להם המאכלים, בוודאי ישליחו את התאווה, וכן עשה הגיבור והבעל תפילה, ולקחו את האנשים של העשירות, שהם חושבים שהם אלוקות, ובאו עם הממונה על האוצרות ועוד, ולקחו אותם לכיוון הדרך הזאת, והביאו אותם עד המטבח של המאכלים, ובתחילה הוליך אותם כנגד הרוח, והגיע אליהם הריח של המאכלים, רק הריח של המאכלים, והתחילו לבקש מאוד שייתן להם מהמאכלים הטובים הללו. כשהריחו את הריח הזה של המאכלים, מאוד מאוד ביקשו ממנו שייתן להם לטעום מהמאכלים האלה. אחר כך הוליך אותם מכנגד הרוח, הוא סובב אותם שהם לא יריחו את הריח של המאכלים, והתחילו לצעוק שיש כאן סירחון גדול מאוד. אמר להם, יש פה סירחון גדול מאוד, סובב אותם עוד פעם כנגד זה, והריחו את הריח הטוב של המאכלים, ושוב פעם חזרו וביקשו ממנו את המאכלים. וחזר וסובב אותם, וסובב אותם חזרו וצעקו שיש פה סירחון גדול. ואמר, הסובב אותם עוד פעם. אז הם ראו שכשהם עומדים מול המטבח ומגיע להם הריח, הם מרגישים את הריחות הכי טובים בעולם. כשהם מסתובבים, הם מרגישים את הסירחון הכי גדול בעולם. אמר להם, הגיבור והבעל תפילה אמרו להם, הלא אתם רואים שאין כאן שום דבר שמסריח. הנה, אתם רואים, אני רק מסובב אתכם, אתם מרגישים את הריחות הכי טובים בעולם. מסובב לכם את הגב, אתם מרגישים את הסרחונות הכי גדולים בעולם. אבל אין פה, זה סימן שבמקום הזה באמת אין שום דבר מסריח. אם אין פה שום דבר שמסריח, אז מה, למה אתם מריחים כאלה סרחונות? אומר להם, אם כך בהכרח צריך לומר, בוודאי שאתם בעצמכם המסריחים. אומר להם את זה. אחר כך נתן להם מן המאכלים לאכול, ותכף שאכלו מאלו מאכלים, התחילו תכף להשליך ולזרוק מהם את כספם וזהבם. וכל אחד חפר לעצמו חפירה בקבר, וקבר את עצמו בתור החפירה מגודל הבושה, שהתביישו במה שגילו בעצמם, שהרגישו שבעצם למה הם מסריחים כל כך? מה הסיבה שהם כל כך מסריחים? אומר רבנו פה דבר נורא מאוד. אומר, הממון שלהם גרם לכל הריחות האלה. ולמי שהיה יותר ממון, היה יותר מסריח. אז הוא אומר, ואז הרגישו גודל הסירחון של הממון שהוא מסריח כמו צואה ממש. ולמה הם הרגישו את זה? מחמת שטעמו מן המאכלים עצמם. וקרעו את פניהם וקברו את עצמם. ולא יכולו להרים פניהם כלל. ונתבייש אחד מחברו. כי שם באותו המקום, אחרי שאוכלים את המאכלים, הממון הוא הבושה הגדולה יותר מכל הבושות. ומי שרוצה לדבר דברי ביזוי לחברו, מישהו שרוצה במקום הזה, מישהו שרוצה לבזות החברו, לבזות אותו, אומר לו, אתה כזה וכזה, יש לך חצי מיליארד דולר. אז הביזיון הכי גדול שיכול להיות הדבר הזה. כי ממון הוא בושה גדולה מאוד שם. וכל מי שיש לו יותר ממון, יותר מתבייש. על כן קברו את עצמם מגודל הבושה. וכל אחד לא יכול להרים פניו אפילו כנגד בפני חברו. מכל שגן לא בפני הגיבור, וכל מי שהיה מוצא אצלו עוד איזה דינר, או קצת כסף, היה מבאר אותו מיד, ומשליחו למרחוק בחיפזון גדול. אחר כך בא הגיבור, הוציא אותם מן החפירות והקברים שלהם, ואמר להם, בואו עימי, כי אתה אינכם צריכים להתיירא עוד מאף אחד, כי אני בעצמי זה הגיבור שפחדתם ממנו, ובאמת, וביקשו מהגיבור שיתן להם עוד מאכלים, כדי ללך למדינתם, וכן הלאה, ונתן להם המאכלים, ויתנו לאכול מהמאכלים האלה לכל בני המדינה, וברוך השם, כולם חזרו בתשובה שלמה. הסיפור הזה, כמובן זה סיפור שרבנו מספר אותו, כמו שאמרנו, בדרך משל ורמז, כתוב, רבנו בעצמו אמר, הוא הוסיף, בזה הוא סיים את הסיפור.
בכל העולם שבו אל השם יתברך, ועסקו רק בתורה ותפילה ותשובה, מעשים טובים, אמן כן יהי רצון. אז זה סיים, רבנו סיים. מנהג רבנו היה, שאחרי שהיה מסיים את הסיפור, היה אומר כמה דיבורים של פירושים, אבל הוא לא פירש, הוא רק אמר רמזים. אז אחד הרמזים הוא אמר, הוא אומר שיש לקדוש ברוך הוא תנור במקום הזה, והאש הוא במקום אחר לגמרי, רחוק מן התנור. והבנו מביא ראיה לדבר, שכתוב בישעיהו הנביא בפרק למד א', נאום השם, אשר אור לו בציון, אור הכוונה אש, אור לו בציון, אש לו בציון, ותנור לו בירושלים. אז כל הסיפור של, של הסיפור שהבן אומר, זה אור לו בציון, אש לו בציון, ותנור לו בירושלים. זה המטבח והאש. עכשיו קצת נסביר, קצת נכנס קצת לעומק הדבר, כמו שאומר רבי נתן בה, למעשה מסביר לנו קצת את העניין הזה, שוודאי הדברים מאוד מאוד עמוקים. אבל הבנו פה מגלה לנו נקודה עמוקה מאוד. מכל מה שאנחנו נופלים לשיגונות העולם הזה, אנחנו נופלים לשיגונות האלה בגלל מסכים והסתרות שנפלו עלינו. יש מסכים והסתרות, ברגע ש... ומה עם המסכים? מפני מה? איזה הסתרה יש לנו? יש לנו הסתרה מפני האור של הקדוש ברוך הוא. יהודי לא יכול לחיות בעולם הזה בלי להרגיש קרבה לקדוש ברוך הוא. וברגע שנופל מסך, נופלים מסכים, סליחה, מישהו יכול להביא גמרא סנהדרין? ברגע שיש מסכים, אז האדם בהכרח נופל ליצר הרע. בהכרח הוא נופל ליצר הרע האדם, ולכן הגאולה והתיקון של העולם, יש מקומות שכבר האדם לא יכול להוציא את עצמו מהם. הוא חייב שיסייעו לו. והגיבור, הבעל תפילה, כל אנשי המלך, זה הצדיקים שעוסקים בתיקון שלנו, הם צריכים להוציא אותנו מהמקומות האלה. איך הם יכולים להוציא אותנו מהמקומות האלה? על ידי שהם מגלים אור לו בציון ותנור לו בירושלים, אור לו בציון ויש לו בירושלים, והם מגלים, תודה, והם מגלים את האור של הקדוש ברוך הוא לנשמות בדורות שלנו. ברגע שהם מגלים את האור של הנשמות, את האור של הקדוש ברוך הוא לנשמות בדורות שלנו, אז על ידי זה, על ידי זה אנחנו מתעוררים בתשובה. רבנו אומר פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. רבנו אומר שאז האדם מרגיש מה זה באמת התאוות של העולם הזה. בפרט התאוות ממון שרבנו מדבר פה. אבל באמת אחר כך אנחנו נרגיש על כל התאוות של העולם הזה. מה אנחנו נרגיש? אנחנו נרגיש שהיינו בעצם בביצה הכי מסריחה בעולם. ברגע שאין את האור של השם, האדם לוקח את הביצה, ונראה לו שזה גן עדן הביצה הזאת. והוא בטוח, הוא יכול לכתוב על זה תורות שלמות, יש כאלה שכותבים שירים ופיוטים וסיפורים על הגן עדן שיש בביצה. ברגע שמתגלה האור של הקדוש ברוך הוא, פתאום האדם רואה המקום שבו אני נמצא. שלפני 5 דקות הייתי בטוח שזה הגן עדן, בעצם המקום הזה הבן אומר מסריח. הנשמה היהודית לא יכולה לסבול את המקום הזה. באמת אנחנו לא יכולים, לעתיד לבוא אנחנו נראה שאנחנו לא יכולים לסבול את המקום הזה. זה ככל שמתקרב זמן הגאולה, הריח של המאכלים הוא מתחיל לעורר אותנו בתשובה. זה בחינת האור של התשובה שמעורר אותנו. כשאוכלים את המאכלים זה כבר הדעת האמיתית שהאדם קונה. עכשיו אנחנו בזמן הריחות, יורדים ריחות. מירושלים, מציון, מלמעלה יורדים ריחות, שאנחנו מתחילים להרגיש את ההתעוררות של הנשמות, למאוס בעולם הזה. עכשיו זה עדיין עבודה. מדוע? אנחנו מריחים את ה... מתחילים להריח את הריחות, אבל מחר בבוקר שוחרים את זה. חוזרים לעשות את הביצות לגן עדן. אחר כך מריחים, וכך זה רצו ושוב. עכשיו זה מלחמה, זה ההתמודדות. בשלב מסוים אנחנו, כולנו נראה את הדבר הזה. ולכן רבנו אומר, ובאמת, אין אבונות, הוא אומר, בתורה זין, חלק שני אומר, מה הרחמנות הכי גדולה על עם ישראל? מה, לא הצרות, אומר רבנו, לא ההריגות, הרחמנות הכי גדולה זה, שנשמה יהודית נופלת לתאווה, נופלת לשיגונות העולם הזה. מדוע? זה כל כך, השיגונות של העולם הזה כל כך מנוגדים למציאות האמיתית שלנו, שאין דבר יותר מצער שבן אדם יהודי, נשמה יהודית, שזה חלק לא כמימל, נמצאת בתוך המקומות האלה. רבנו אומר ככה, אין צער גדול בעולם יותר מהדבר הזה. המערכות של המאכלים, שזה האור של הגאולה, זה האור של התשובה והגאולה שיורד לעולם, לאט לאט, עכשיו זה לאט לאט מגלה לנו. ובאמת זה רחמנות שזה מתגלה לאט לאט. כי אם עכשיו הקדוש ברוך היה מגלה את כל זה בבת אחת,
לא היינו יכולים לסבול את הצער של המקום שבו אנחנו נמצאים. מרוב צער, לא היינו יכולים, היינו מתים מרוב צער. היינו פתאום רואים איפה אנחנו נמצאים. לא היינו יכולים לסבול את זה. אחרי הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו. הוא נותן לנו את האפשרות לתקן את זה לאט לאט. אז כל פעם נותן לנו קצת להריח את הריחות. זה הריחות של גן עדן, זה הריחות של הקדוש ברוך הוא, של אור השם, שמגיע אל הנשמות. ואז הנשמות מיד מואסים בתאוות של העולם הזה. אבל פה צריך לדעת כלל. הבן אומר פה, באמת, בלי הריחות, בלי המאכלים, באמת הם לא יכולים לצאת מהמקום שבו הם נמצאים. הנשמות, בפרט הדור שלנו, שחייבים לקבל את הריחות. אז פה מתעוררת השאלה. אם הנשמות לא יכולות, מצד עצמם, אז אם כך, במי זה תלוי? אז זה לא תלוי בנו, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו. אז יש ויכוח, באמת יש כזה ויכוח. יש ביקוח בין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, במי זה תלוי הגאולה? הגאולה זה התשובה בפרט ובכלל, במי זה תלוי בנו, תלוי בו, במי זה תלוי? יש ויכוח. אנחנו, לפי הסיפור של רבנו, יוצא שכדי שאנחנו נחזור בתשובה, השם צריך להעיר לנו. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לנו, שובו אליי, ואז השובה אליכם. מה אנחנו, ומה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא? השיבנו השם אליך ונשובה. כל השאלה, מי בעצם צריך לפעול את הדבר? אנחנו, יש גמרא מאוד מעניינת במסכת בסנהדרין, בדף קופ"א, שם הגמרא מביאה את הוויכוח הזה. הגמרא אומרת, הגמרא מתחילה את ה... כי היא אומרת כמה פרטים, כמה נושאים על הדבר הזה. הגמרא אומרת, תשובה ניצחת, השיבה כנסת ישראל הנביא. כשאנחנו אומרים את הלשון הזאת, תשובה ניצחת, השיבה כנסת ישראל הנביא, מה הכוונה? מה זה המושג הזה תשובה ניצחת? בפשטות, וככה גם רש"י מסביר בהמשך, תשובה ניצחת, תשובה שהיא המנצחת. היה פה ויכוח. הגמרא מדברת על ויכוח בין כנסת ישראל לקדוש ברוך הוא. אומר, לפי שהגמרא אומרת תשובה ניצחת, השיבה כנסת ישראל לקדוש ברוך הוא, זאת אומרת שהיה פה ויכוח, ומי ניצח בוויכוח? לפי הגמרא, כנסת ישראל, זה נשמות ישראל, ניצחו בביקוח. זה הכוונה, תשובה ניצחת, תשובה מנצחת, שיחי את הדין. הגמרא אומרת שלוש דוגמאות, שלוש אפשרויות, מה זה התשובה הניצחת? הדוגמה האחרונה, הגמרא אומרת, אמר רבא בר חנה, אמר להם נביא לישראל. הכוונה, נביא זה ישעיהו הנביא. חזרו בתשובה, ישעיהו הנביא בא לעם ישראל, אמר חזרו בתשובה. אמרו לו, אין לנו יכולים, יצרה שולט בנו. אמר להם, יצרה שולט בכם? איסרו יצרכם. מה הכוונה איסרו יצרכם? הכוונה, תלחמו נגד היצרה. מה זאת אומרת? יש לכם יצרה או שולט בכם. תלחמו איתו. אמרו לו, אלוקיו יורנו. זו התשובה. הוא אומר להם, איסרו יצרכם, וכנסת ישראל אמרו, אלוקיו יורנו, ועל זה נאמר תשובה ניצחת. אבל מה הכוונה אלוקיו יורנו? זה לא, הגמרא לא מסבירה, אבל רש"י מסביר. מה הכוונה אלוקיו יורנו? אומר רש"י כך, היינו תשובה ניצחת, דאמרו לה, אלוקים יורנו, שאין אנו יכולים לייסר אותו. אנחנו לא יכולים להתגבר על הדבר הזה. אז הקדוש ברוך הוא, שהוא יבטל אותו מעלינו. אנחנו לא יכולים. וזה פלא. אבל הגמרא אומרת פה, זה תשובה ניצחת. כי לכאורה, בוויכוח בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, לפי הגמרא, עם ישראל ניצר בוויכוח. ענה תשובה ניצחת. אלוקיו יורנו. עכשיו, יש פה שאלה. הראשונים דנים בשאלה הזאת, למה עם ישראל ענה בסדר, אוקיי, יורנו הכוונה, הוא יורה ליצרה להתבטל מעלינו, זה הכוונה, אבל למה כנסת ישראל אומרת לקדוש ברוך הוא, אלוקיו יורנו, מה היו צריכים להגיד? אלוקנו יורנו, למה אלוקיו יורנו? זו השאלה, אומרים, המסבירים המפרשים, כנסת ישראל אמרו לקדוש ברוך הוא, זו הייתה התשובה, אלוקיו של היצרה שברא את היצרה, שהוא יבטל אותו גם כן. זה אלוקיו יורנו, שהוא האלוקים שלו, הוא ברא אותו, שיבטל אותו. מפה רואים, לומדים מהגמרא הזאת, את גודל המלחמה, את גודל המלחמה שיש בתוך עם ישראל. זה מה שרבנו אומר, שהיה ייחוד למעלה, שנפגשו כל אנשי המלך, אמרנו קודם, זה נקרא סוד הייחוד העליון, העולמות התחילו להסתדר לקראת הגאולה, הקדוש ברוך הוא בעצמו בונה עכשיו תנור בירושלים ואש בציון, שהכל זה מרמז על בחינות האור של התשובה, אור של הקדושה והתרה שיורדים לעולם. ציון וירושלים זה נקרא יסוד ומלכות, זה להשפיע השפעות לעולם. באמת אנחנו לא יכולים, אם לא משפיעים לנו את ההשפעות, אנחנו באמת לא יכולים. אבל ברגע שאדם קיבל, אז ברגע שאנחנו קיבלנו את ההתעוררות,
אנחנו צריכים לדעת, עכשיו יורד אור לעולם, ברגע שאנחנו יודעים את זה, אנחנו יכולים להמשיך אותו. איך אנחנו יכולים להמשיך אותו? רק לבקש מהקדוש ברוך הוא כל הזמן, תמשיך את זה אלינו. כי בלי שאנחנו מבקש את זה מהשם, בהתחלה מקבלים את זה במתנה. אחר כך על ידי ההתחזקות, ההתעוררות שלנו, אחר כך אנחנו ממשיכים את זה, ממשיכים את זה מטה מטה. המקבל שפתחנו את, את הגמרא, יש פה עוד נקודה אחת שהגמרא אומרת פה, שזה דבר פילי מה שהגמרא אומרת פה. הגמרא בעצם, כל הגמרא הזאת עוסקת באלה שאין להם חלק לעולם הבא. ארבעה מלאכים, חמש אדיוטות שאין להם חלק לעולם הבא. הגמרא מדברת על, על המעשים שלהם, של המלאכים והאדיוטות, שאין להם חלק לעולם הבא, מדברת במשך 15 עמודים, 15 דפים. 15 דפים זה, של גמרא זה 30 עמודים, שהגמרא מדברת למה אין להם חלק לעולם הבא. אבל לא שמים לב, אחרי כל הדפים האלה, יש לא שורה אחת, פחות משורה. והגמרא אומרת, דורשי רשומות היו אומרים, כולם באים לעולם הבא. אחרי כל מה שאמרנו, שזה משנה וגמרא ודנה ומסבירה גם למה, מסבירה למה אין להם חלק לעולם הבא, יש פה כדבר שהוא מאוד מאוד לא מובן. דורשי רשומות היו אומרים, כולם באים לעולם הבא. טוב, קודם כל, מי זה הדורשי רשומות האלה? ואיך הם חולקים על המשנה ועל הגמרא ועל כל המעשים האלה, והם קובעים ופוסקים שכן יש להם חלק לעולם הבא. וגם לפי מי האמת? לפי הדורשי רשומות או לפי המשנה והגמרא? רש"י אומר, מה זה דורשי רשומות? רש"י אומר, דורשי רשומות דורשים פסוקים ככתיב את הרשום בכתב אמת. אז הם דורשים פסוקים. בסדר, בתנאים לא דורשים פסוקים. החכמים תמיד דורשים פסוקים. אבל דורשי רשומות זה סוד. יש כזה דבר שנקרא, בשורש כל הבריאה, זה נקרא הרשימו שיש בחלל הפנוי. הם ידעו לדרוש ברשימו של החלל הפנוי. זה בשורש כל העולמות. והם פסקו להלכה ולא ידח ממנו נידח. ודאי שהאמת כמותם. ודאי שהאמת כמותם ולא ידח ממנו נידח. אבל באמת, התנאים שאמרו, המשנה שאמרה, אין להם חלק לעולם הבא, אומר רבנו הרי, הם גם לא טעו בזה. באמת יש להם, גם הם צודקים. עולם הבא זה מדרגה אחת. מדרגה אחת נחסרת מהם. אבל כל המדרגות שלמעלה מזה, בוודאי ובוודאי שבסופו של דבר כל נשמות ישראל יזכו. השאלה זה רק איך להגיע למה שצריך להגיע. משתלם לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא, למרות שכל אחד יגיע בסופו של דבר לאן שהוא צריך להגיע, משתלם להגיע מתוך בחירה שלנו, ולא לא שחס וחלילה אנשים יביאו אותנו לדבר הזה. אחת הראיות שהגמרא אומרת, מביאה, שלכולם יש חלק לעולם הבא, זה דבר פילי. אחד מאלה שאין להם חלק לעולם הבא, זה דואג האדומי. למה דואג האדומי אין לו חלק לעולם הבא? דבר ראשון, הוא רדף, הסיבה העיקרית, הוא רדף את הצדיק, את דוד המלך. הוא עשה לו הרבה צרות, הוא צייר אותו מאוד. היה צריך לברוח, והיה לו הרבה צער לדוד המלך. אחד הדברים הכי חמורים זה שאדם רודף אחרי הצדיק. זה, אנשים מקבלים על עצמם מסירות נפש לרדוף אחרי הצדיק, הם מאמינים שעל ידי זה יזכו לחיי העולם הבא. אבל מה אכפת לך? גם אם אתה חושב לפי הבנתך שדוד המלך עשה טעויות, מה אתה צריך לרדוף אחריו? יש דין ויש דיין, מה אתה צריך עכשיו להתנדב לעשות את העבודה של הקדוש ברוך הוא? מדוע? כי אדם מסתכן בסכנה עצומה. אדם ברגע שאדם חולק על כל יהודי, כל שכן על צדיק, הוא מסתכן בסכנה עצומה. ולכן הגמרא אומרת, אין לו חלק לעולם הבא, זה מאוד חריף, דואג ואחיתופל, אין להם חלק לעולם הבא. אבל אמרנו, אבל כולם באים לעולם הבא. בסופו של דבר נפסק להלכה שכולם באים לעולם הבא. אז הגמרא דורשת פסוק, על אדום השליח נעלי, עלי פלשת יתרוי, פסוק בתהילים. דוד המלך בעצמו כותב את הדבר הזה. הגמרא דורשת את הפסוק הזה. מה זה על אדום השליח נעלי? מה הכוונה של הדברים? אז באמת הגמרא לא הסבירה. רק אומרת שזה הולך על דואג האדומי, אבל היא לא מסבירה. אומר רש"י, דבר פילי. רש"י אומר, אנעיל אותו, השליח נעלי, אנעיל אותו, כלומר, אסגור אותו בגן עדן. אני, זה הקדוש ברוך הוא אומר, אני אסגור את הדואג האדומי בגן עדן. אז פה רואים מפורש שיש לו חלק לעולם הבא. אז הקדוש ברוך הוא מפתיע שדואג האדומי יהיה בגן עדן. אז זה עורר קושייה אצל המלאכים. ככה גמרא אומרת, זה עורר קושייה אצל המלאכים. בסדר, אתה תכניס את דואג האדומי לגן עדן. ומה אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, אם יבוא דוד שהרג את הפלישתי והוריש את בניך גת, מה אתה עושה לו? מה הכוונה מה אתה עושה לו? אומר רש"י, אומר איך אתה תפייס את דוד המלך? הוא כל כך הצטער מדואג האדומי.
אז איך תפייס אותו שדואג האדומי נמצא בגן עדן? אז אומרת הגמרא, אומר ככה, אמר להם, הקדוש ברוך אמר למלאכים, עליי לעשותם רעים. עליי מוטל, רש"י אומר, עליי לפייסם, את דוד ואת דואג, לעשותם רעים ואהובים זה לזה, והיינו התרועי, לפני שתתרועי, התרועי לשון רעות. אני אעשה אותם חברים, את דואג האדומי ואת דוד המלך. לכאורה, יש פה באמת דברים מאוד מאוד עמוקים. דבר ראשון, אנחנו רואים שאדם עולה לעולם הבא, כל עולם הרגשות שלו עולה איתו ביחד. אם הוא כועס, אז גם שם למעלה הוא כועס. אם הוא מקפיד על מישהו, הוא הולך עם ההקפדות למעלה. לכן כל יום צריך לפני השינה לבטל את כל הכעסים ואת כל ההקפדות ולמחול לכולם. אבל זה לא נעים, אתה תגיע ל... יכניס אותך לגן עדן, תהיה בגן עדן, תהיה בכעסים ובהקפדות בגן עדן, איזה גן עדן זה? זה גן עדן של... זה סתירה לגן עדן, זה מניעת הגן עדן. אולי המעשים שלך זכאים, אבל תבוא לשם עם כעסים. זה לא דבר פשוט. רואים שאפילו דוד המלך, שרבנו ארי אומר שהוא אחד האנשים היחידים בכל הדורות, שבגלגול אחד זכה לתקן את כל התיקונים שלו. ואין לנו שום השגה לשאר בכלל את מעלתו של דוד המלך. אפילו אצל דוד המלך יש, לא, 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 אנחנו לא יודעים להגיד באיזה בחינה ואיך. אבל רואים, יש פה הקפדה, המלאכים אומרים אמת. אומרים המלאכים, דוד המלך מקפיד על דואג האדומי. אז מה, איך יהיה שלום בגן עדן? מה, לא יהיה שלום בגן עדן? יהיה הקפדות בגן עדן? מה יהיה? אומר הקדוש ברוך הוא, עליי לעשותם רעים. איך תעשה אותם רעים? עליי לפייסם ולעשותם רעים. אז בעומק הדבר, הקדוש ברוך הוא אומר להם, דבר מאוד עמוק. הוא אומר, יש מדרגה, ויש מקום, שגם עכשיו לא התגלה לגמרי בשלמות, גם לא בגן עדן, אבל עתיד לבוא התגלה המדרגה, במדרגה חדשה, שבגילוי המדרגה החדשה, כולנו נראה שאף אחד לא עשה לנו שום דבר לעולם. ודואג לא עשה שום דבר לדוד, ואף אחד לא עשה לאף אחד שום דבר, אלא במדרגה הזאת, אז מה זאת אומרת, דואג רדף אחרי דוד, הוא ביזה אותו, למה הוא לא עשה כלום? שם במדרגה הזאת, הקדוש ברוך הוא מראה לכל הנשמות, איך דואג כל מה שהוא עשה לדוד המלך, זה הכל מה שהקדוש ברוך הוא רצה שהוא יעשה, והקדוש ברוך הוא עשה שהוא יעשה את זה, ודואג אדומי, אין לו בכלל שום יד ברגל בדבר הזה. ואז, ולא רק זה, וכמה זה היה לטובה דוד המלך, מה דוד המלך אז ישיג את הטובות הגדולות שרדיפת דואג אחריו, מה הוא קנה, מה הוא זכה בדבר הזה. לכן, שמה כבר לא שייך בכלל שיהיה איזושהי טענה אחד על השני. למה? זה ההשגה, זה המדרגה, איך לראות, איך הכל זה אלוקות. זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. ולא רק שזה הקדוש ברוך הוא בעצמו, נראה איך שהוא עשה את הכל לטובתנו הנצחית. הקדוש ברוך הוא. ואז באמת יהיה, לא יישא גוי חרב ולא ידעו עוד מלחמה. שמה זה השלום המוחלט. החידוש הגדול בגמרא זה, שאפילו נשמות של צדיקים מאוד גדולים בגן עדן, עדיין לא אין להם את ההשגה השלמה של הדבר הזה. שגם זה העליות, גם בגן עדן עולים עוד ממדרגה למדרגה. והקדוש ברוך הוא מבטיח לה, יהיה זמן עליי לעשותם רעים. אני אפייס אותם. אני אעשה שלום ב... מה זה עליי לעשותם רעים? כוונה, אין שום מלאך, שום צדיק, שום נשמה בעולם שיכולה לעשות שלום בין דוד ודואג. לכן עליי לעשותם, זה המדרגה שכבר לגמרי למעלה מכל הבחינות. אבל זה, פה אנחנו רק רואים את הנקודה הזאת, שדבר ראשון לומדים מפה כמה שאנחנו צריכים לעבוד, זה מה שמותר לנו, לעבוד, לא ליפול לכעסים ולהקפדות בעולם הזה. ואפילו שאדם לפעמים אנחנו מצטערים, וזה עבודה קשה מאוד, זה לא קל, זה מאוד מאוד לא קל, שאדם פגע והשני נפגע, לסלוח לגמרי, אבל לדעת על כל פנים לעשות את ההשתדלות הזאת. ובאמת, שאדם זוכה לעבוד על המידה הזאת, אין לשאר את גודל מעלתו למעלה. רואים, עוד מעשה שחזל מספרים, עוד מעשה שזה גם כן דבר נורא, היה מלך בישראל, אחאב. אחאב יום אחד הלך לטייל, ראה שם איזה כרם, שדה מאוד מאוד יפה, רק לא היה שייך לו, שייך לשכן שלו, נבות הישראלי. אז הוא ביקש מנבות, תמכור לי את הכרם שלך. הוא אמר לו, אני לא יכול, זה נחלת אבותיי, אני לא יכול. בא הביתה עצוב, הצטמצם מזה, הוא רצה לעשות שם התבודדות, בכרם של נבות הישראלי, לא, הצטמצם מזה שלא נתנו לו לעשות שם התבודדות. בא הביתה, היה לו אישה עם...
עם רוח הקודש, אולי רוח תרומה, לא ברור, צריך לברר את זה, איזבל, עובדת עבודה זרה גדולה, ראתה את בעלה, האהוב היקר, במצומצם, אמרה לו, בעלי, האהוב היקר, למה אתה ככה, למה אתה בצמצום? הוא מספר לה, תראי, יש פה קרם, נבואות הישראלי, כל כך רוצה לעשות שם התבודדות, אני ברסלבר, איזה, זה כזה, יש לי שם השראה, הוא לא רוצה למכור לי את זה. אמרה לו, מה הבעיה? עלילה קטנה, שיהיה מהמלכות, הוציא אותו להורג, וכל מי שמוציאים אותו להורג על ידי המלכות, כל הנכסים שלו למלך. בפעולה קטנה, אתה מקבל את הקרם שלו. רעיון טוב, קיבל את הרעיון הזה, עשה את זה, אחריו הרג את גרם להריגת נבות הישראלי, קיבל את הקרם שלו. הנשמה של נבות עלתה למעלה. מספר את הגמרא, עברו שנים. הגיע היום שאחריו צריך לשלם על כל המעשים שלו, והיה צריך להיות מלחמה. היה צריך להיות מלחמה, אחיו לא ידע אם לצאת למלחמה, לא לצאת למלחמה. הלך לשאול, שאל בנביאים, בעלי אוב, שאל כל מיני. אומרת, מספר את הגמרא כך, בבית דין של מעלה, בקדוש ברוך הוא שאל, מי ילך להטעות בעולם הזה, מי ילך להטעות את הנביאים, או את בעלי הרוח הקודש, מי ילך להטעות אותם, שיגידו לאחיו שמחר הוא ינצח, ובאמת הוא, מחר הוא יירג במלחמה. אז ילך להטעות אותם. אז אומרת, מספרת הגמרא כך, רוחו של נבות הישראלי, הבעל הקדוש ברוך הוא אמר, אני אלך להטות אותו, אני אלך להטות אותם. באמת היא באה, היא תטעה אותם, כך היה, אחריו יצא למלחמה ונהרג. אומרת הגמרא, הדבר נורא מאוד. והקדוש ברוך הוא דחה את נשמת נבות הישראלי ממחיצתו. מה התנדבת לעשות כזאת עבודה? מה אתה, שימו לב, לכאורה, מה, אנחנו לא מבינים את נבות הישראלי, איזה עוול נעשה לו? לא נעשה לו עוול גדול? על זה שיש בנשמתו עדיין הקפדה, שימו לב דבר נורא, הוא כבר שנים שנים במחיצתו של הקדוש ברוך הוא, הגמרא אומרת. על ידי זה שהוא פעל את הפעולה הזאת, הוא נדחה ממחיצתו של הקדוש ברוך הוא. עד כמה כעס והקפדה, זה כל כך פוגם במציאות של הנשמה של האדם. באמת, באמת, ההלכה למעשה זה מאוד קשה. זה מאוד קל להגיד את הגמרות האלה, ללמוד אותם, זה מאוד קל. לעבוד על זה, כמה זמן עכשיו דיברנו על זה? 8 דקות. 8 דקות הקפנו את הסוגיה. עכשיו אנחנו צריכים 80 שנה, כנגד כל דקה שנה, רק לעבוד על הדבר הזה. זה לדעת, זה עבודה מאוד קשה, הדבר הזה. אבל כמה לבקש מהשם שיעזור לנו ללכת עם הנקודה של לימוד זכות, של לראות בעין טובה. בפרט איפה ש... במקומות שקשה לנו... הדבר הזה, כמעט אין עצה ואין תבונה, ההתקשרות עם הצדיק ולבקש מהקדוש ברוך הוא, תרחם עליי, תעזור לי, תעזור לי. אז אומר רבנו, רבנו אומר כך, כשאדם הופך כעס לרחמים, הוא ממתיק חרון אף, זה נקרא, הוא הופך את הכעס לרחמים, אז הוא ממתיק חרון אף, אומר, ועל ידי זה מתגלית רוחו של משיח בעולם, ואז כל הריח של הבישולים בציון ובירושלים מאיר בעולם, האור הזה מתחיל להאיר בעולם, זה לדעת. שהאדם, זה מה שאומר, תולה ארץ על בלימה, מה זה תולה ארץ על בלימה? אדם בולם פיו בשעת מריבה, או בשעת כעס, אדם בולם את פיו, כל המציאות, כל כדור הארץ חי מהדבר הזה. אנחנו היום, יש כל מיני שיגונות בעולם, דרכים, איך מפתחים את כדור הארץ, איך משפרים אותו, יש אנשים מדומיינים לגמרי, רוצים לעשות כל מיני סדרים חדשים, תקן את העולם בכל מיני שיגונות, אבל לא יודעים, אדם שותק, הוא מקיים את כדור הארץ. אדם הולך להתבודד, לדבר עם השם. הוא משפיע את כל ההשפעות לכדור הארץ. אז כל הבחינה הזאת, זה הקיום של העולם, השפע שיורד לעולם, זה הכל בא מהעבודות האלה. מה שאמרנו, תפילה, התבודדות, לשתוק, להתגבר על הכעסים, להתגבר על ההקפדות, למעשה זה כל קיום העולם. היא רצה שנזכר לזה. רק רוצים להודעה קצרה. זה להודיע הודעה קצרה. כמו שהודענו בשבוע שעבר, אבל למי שלא שמע, יש לנו ערכה של ארבעת המינים של הרב ברלנד שליטה. זה האתרוג והלולב שלו. וידוע בספרים הקדושים, יש שם 3 פריטים בדבר הזה. יש את הריבה שנעשתה מהאתרוג, יש בניילון עלה, של הערבות שהיו בהרשענות, ויש גם מים שהתבשלו עם העלים של הערבה.
השלוש סגולות האלה זה מובא בכל הספרים, גם הפוסקים, גם הצדיקים. זה ידוע שזה סגולות מאוד מאוד גדולות. בפרט שזה של צדיק גדול, אז הדברים האלה הם מאוד מאוד חזקים. העניין של המים זה אחד הדברים החזקים ביותר לפקידת הקרות. זה מדוע? כי ערבה בגימטריה זה זרע. לכן כששותים את המים כבר שמענו, גם זה מובא בספרים, שכבר ראו כמה וכמה פעמים ניסים בדבר הזה, שהקרות נפקדו על ידי השתייה של המים. אז אפשר לראות בחוץ, אפשר לקנות את זה, את כל השלוש פריטים ביחד.